שלום וברכה, פרשת השבוע הבאה עלינו לטובה, כפי כידוע פרשת ויקל פקודי, וגם כן פרשת החודש, אבל אנחנו נסתפק בפרשת ויקל. בפרשת ויקל אנחנו נפגשים עם הנושא של השבת, ואפשר לבוא ולהגיד שאנחנו נפגשים עם חז"ל לרשו את כל הלמדי תמות מלאכה, אלה הדברים, אלה למדבר, הדברים עוד שתיים, אם כן, לזין למתחה, והריבוי למתת. אבל על כל פנים, שתי אבות מלאכה נזכרו במפורש בתורה. אפשר לבוא ולהגיד, החמור שבהם והקל שבהם. מי זה החמור שבהם? לכאורה זה מלאכת העברה, כי זה האב מלאכה היחידי שכתוב בצורה חד משמעית, בצורה מפורשת בתורה. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. מי זה אב מלאכה הקל ביותר שנמצא גם בפרשה? לכאורה זה מלאכת הוצאה, שהרי אנחנו יודעים, אמרו למשה רבינו יש יותר מדי, רבה מלאכה לים ביותר וכן הלאה, אם כן אמר משה רבינו תכריזו שלא יביאו יותר, אין צורך להביא יותר, ודרש לנו חז"ל שהאירוע הזה היה ביום השבת, ומשה רבינו מנע אותם מלהוציא מרשות לרשות. אמנם מה שהזכרתי שמלאכת הברה היא החמורה יותר ומלאכת הוצאה היא הקלה יותר, בעצם זה בכלל לא פשוט, זה לא כל כך מדויק, כי אנחנו יודעים כבר רש"י מביא מחלוקת ביחס למלאכת הברה. הרי שואל כבר רש"י, למה צריך לכתוב במפורש את מלאכת ההברה? הרי אם כבר כתוב לנו שאנחנו לא אמורים לעשות שום מלאכה בשבת, אז גם הברה, אין לך מלאכה גדולה מזאת, הברה זה ודאי מלאכה. אז למה צריך פסוק מפורש לבוא ולהגיד שגם ההברה אסורה? לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת? אומר רש"י שנחלקו בדבר רבותינו, יש אומרים עברה ללאו יצאת. דהיינו באמת נכון, עברה זה לא אב מלאכה, על אב מלאכה במזיד ושוגג חטאת, במזיד סקילה, במזיד בלי התראה כרת, פה זה רק לאו, זה רק מלכות, עברה ללאו יצאה, יצאה מהכלל, ללמד שזה רק במלכות. דעה שנייה אומרת, עברה לחלק יצתה, דהיינו, כיוון שעברה כתובה בנפרד בפסוק, אז ברור שמי שיעבור רק על מלאכת עברה, הוא אמור להיענש, שוגג חטאת מזיד, סקילה או כרת, תלוי אם היה התראה כן או לא, אם כן גם ככה, גם שאר אבות מלאכות, שלא תחשוב שאולי העונש על מי שעשה את כל האבות ביחד, כמה שמלן, גם מי שעשה אך ורק עברה, לפי הכלל שאנחנו אומרים כל בוקר בקורבנות, כל דבר שהיה בכלל ויצא מן הכלל ללמד, לא ללמד על עצמו יצא, אלא על הכלל כולו יצא, אז מלמד על כל האבות מלאכות. אז יוצא לנו שישנה דעה בחז"ל שהעברה היא בכלל לא האב הכי חמור, היא רק בלם, היא לא בסקילה ולא בקרת וכן הלאה, אלא שלמעשה, באופן פשוט, אנחנו צריכים לפסוק להלכה. כמאן דאמר לחלק יצא, שהמשנה במסכת שבת מונה את עברה ברשימת למתת אבות מלאכות. אז אמנם יש לדון לפי הדעה ללאו יצא, אבל מה שאמרתי על כל פנים שהיא החמורה ביותר, זה נכון אליבא דהלכתא שאנחנו אומרים לחלק יצא. גם כשאנחנו מגיעים למלאכת הוצאה, אמרנו שהיא הכי קלה. מדוע היא הכי קלה? כי בעלי התוספות כותבים פה בתחילת מסכת שבת שההוצאה היא מלאכה גרועה. לא ניכנס כרגע להסברים מדוע ולמה, יש כמה הסברים בראשונים, אבל על כל פנים כך מגדירים בעלי התוספות. אז הנה, לכאורה הסתדרתי בהגדרה, באמת קלה ביותר, אבל גם זה לא ברור. כי נכון, ישנם מזהים את הרמ"א והתוספות, אבל לדעתי יש מקום רב לבוא ולומר שיש בנושא מחלוקת בין הרמ"א לתוספות. תוספות אומר שבאמת באמת הוצאה היא מלאכה גרועה. לעומת זאת, מהרמ"א בפירוש המשנה נראה לי שאפשר לפרש אותו לא שההוצאה מלאכה גרועה, אלא שהאנשים חושבים כך. האנשים חושבים שהיא מלאכה גרועה, כי הם לא מבינים מה עשינו בסך הכל. לקחנו חפש מקום אחד, מקום אחר, מה עשינו בדבר הזה? אז הם חושבים, אבל לא שהיא באמת מלאכה גרועה. אבל על כל פנים, לפי דעת בעלי התוספות ועוד ראשונים, אז באמת הנה אפשר לבוא ולהגיד שהתורה רצתה לנו להדגיש את עניינה של שבת, מי המלאכה הכי גדולה, הכי חמורה, והד המלאכה
הכי קלה במערכת. מביאים לפי פשוטו של מקרא בשם רבי יונתן אייבשיץ, מדוע ולמה באמת עברה נכתבה במפורש בניגוד לשאר אבות מלאכות, כי הרי בשביל מה שבת? מה העניינה של שבת? הרי זה זכר למעשה בראשית. ואנחנו יודעים שהאור לא נברא במעשה בראשית. מוצאי שבת נברא האור. מוצאי שבת לקח אדם הראשון שני אבני אש והפיק מהם אש. ולכן הרי אנחנו אומרים בהבדלה, בורא מורה האש במוצאי שבת. אם כן, יכול אדם לבוא ולהגיד, אז אב הרי לא צריך להיות אב מלאכה. היא הרי לא זכר למעשה בראשית בכלל. ואולי זה באמת הסברה של מאן דאמר לרב יצד. לכן באה התורה ואומרת לו, אף על פי כן, למרות שההור נברא במוצאי שבת, ההברה בוצע במוצאי שבת, אף על פי כן יש איסור, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אבל התורה לא רק אומרת לנו את איסורי שבת, אלא היא גם מסמיכה את זה למלאכת המשכן. ומדוע ולמה היא מסמיכה את זה למלאכת המשכן? דרך אגב, פעמיים היא מסמיכה למלאכת המשכן, גם בפרשה שלנו וגם בפרשת כי תישא. ויש מקום לדון, למה בכי תישא קודם הופיע הנושא של המשכן ורק אחר כך בא איסור של שבת, ואצלנו ביטוי להפך, קודם בא איסור של שבת ואחר כך מדברים על מלאכת המשכן. האם משה רבינו שינה מאיך שהקדוש ברוך הוא אמר לו, כן או לא, אבל זה נושא לדיון בפני עצמו. אבל נחזור לענייננו, פעמיים התורה סמכה את הנושא של שבת למלאכת המשכן, ויש לנו שני פירושים בנושא. פירוש אחד, זה שנדע מי הם אבות מלאכות, הרי התורה אמרה לא לעשות מלאכה, אבל היא לא אמרה, אבל חוץ ממלאכת עברה, ואולי גם הוצאה כפי שהזכרנו, שגם בזה אפשר לדון, שאר מלאכות היא לא אמרה מי הם, אין לנו שום מושג מי המלאכות האלה. ולכן נשמחה השבת למלאכת המשכן, שמה המשכן? נלמד מי הם על המתת אבות מלאכות. אבל הפירוש השני הוא שנדע שאין מלאכת המשכן דוחה שבת. לא תחשוב, כרגע שהמשכן הוא דבר חשוב, יבוא עכשיו מלאכת המשכן, תדחה את השבת. זה הפירוש השני. ועל הפירוש השני אנחנו שואלים, למה שבכלל תהיה במינה כזאת? למה שנחשוב שמלאכת המשכן תדחה שבת? הרי כל דחיות השבת שאנחנו מכירים לא נראים כך. מה זה דוחה שבת? יש אדם חולה חלילה וחס, חייבים לטפל בו היום. אם אתה תטפל בו היום זה לא יהיה טוב, יש לך בעיה כרגע, אתה צריך לטפל בה. קורבנות ציבור דוחים את השבת, מגיע שבת, צריך להקריב קורבן תמיד, צריך להקריב מוסף שבת. אם לא תקריב היום, אין, יש שם מחר. עבר יומו, בטל קורבנו. אתה צריך לעשות עכשיו. אבל המשכן הרי לא בונים אותו ביום אחד. זה לוקח חודשים. הנה, עכשיו אנחנו נמצאים באמצע שבעת ימי המילואים של המשכן. לוקח זמן. אז למה שהוא ידחה שבת? הרי בין כל מחור לא ילדו למשכן ביום אחד. אז נחכה עוד כמה ימים. למה נדחה את השבת? אם כן, לכאורה זה בכלל עומד בכללים הרגילים שאנחנו מכירים לדחיית השבת. כדי לענות על כך, אני אצטט מהספר שבירים, קונטרס היתר דיוק, שהוא אומר כך. הפסוק אומר בפרשה שלנו, ששת ימים תעשה, בצרה, לא תעשה, לא תעשה. ששת ימים תעשה מלאכה. בפרשת פקודי כתוב, וירא משה את כל המלאכה, והנה עשו אותה, כאשר ציווה השם את משה, כן עשו. אז כלומר, הנה, בפרק כתוב תעשה. משמע כאילו שהמלאכה נעשית מעצמה, נעשית מאליה המלאכת. המלאכה בפקודי כתוב, כן עשו. יש להבין, למה נכתב תעשה ולא תעשו? כי תעשו מלאכה. וכן בפקודי נאמר פעמיים, והנה עשו אותה, כן עשו. ובמדרש המשכן נעשה מאליו, שנאמר תעשה. אז לכאורה תמוה, איך אפשר להגיד דבר כזה? הרי כמה קולמוסים נשברו וכמה דיון נשפך לכתוב כן עשו, על כך הרבה פעמים, כן עשו. והנה פתאום בא המדרש ואומר לי שזה נעשה מאליו. לכן הוא מבאר כאן שאין הכוונה שבכלל לא עשו. ונראה דומנם כן, הם עשו ועשו, פעמיים כתוב עשו. ברמיית התוכנית המדויקת לא ראה אלא משה רבינו בהר, כמו שזה פסוק, כאשר אתה מורה בהר, הוא ראה, אחרים לא ראו, והם רק שמעו מפי משה לעשות ארון המתכונת זו ושולחן בצורה זו וכן היתר, והם באמת עשו על פי הציווי באורך ובארוך ובגובה.
אבל כמובן אינו דומה שמיעה לראייה. אם ראית, אתה יודע בדיוק מה אתה צריך לעשות. אם שמעת, אתה עושה כמה שאתה מבין. או שזה הלך או שזה לא הלך. אינו דומה שמיעה לראייה שתהיה ממש כפי אשר ראה משה בער מעשה הקדוש ברוך הוא. ובכל זאת נתן בלב כל חכם לב לעשות בדיוק כמו שראה משה בער, ולא שום שינוי. כאילו נעשה על פי הראייה. וזה הכוונה באומרות תעשה בצרי, אתם תעשו את שלכם, ואני אעשה את שלי. וזה שעבר פרשת פקודי, וירא וגומר, והנה עשו אותה כאשר ציווה השם את משה, בדיוק כמו שהקדוש ברוך הוא הראה למשה רבינו באב, בדיוק כך הם עשו, למרות שהם עצמם לא ראו באב, הם כיוונו בדבר הנכון. ראה משה את הפלא הגדול הזה, שלא רק שעשו כאשר נצטוו באופן כללי, אלא שראה שעשו בדמיון ממש למה שהוא ראה כן עשו. ואף שלא היה מפלם התוכנית והדוגמה ממש, בכל זאת יצאה עבודתה מכוונת ממש כאשר הורה בעם. ובזה נדרש כבין חומר הפסוק בתרומה, ככל אשר אני מראה אותך את אבית המשכן ואת אבית כל כלה וכן תעשו, אז נאיך משה ראה, אבל הוא גם לא עשה. וכן תעשו למר על כל האומנים וחכמי לב, והם הלא לא ראו, אלא ההבטחה היא זו, אבל הוא אומר לו, זה ירח. ואת הקדוש ברוך הוא, שאף שלא ראו, אם רק יעשו אותה בלב ונפש חפצה, אז כן תעשו בדיוק ממש, כמו שהראית תבנית המשכן ותבנית כל כלה. עד כאן ברב כאן, אבל כל פנים יוצא שבעצם לא מדובר בעשייה רגילה. הרי המדרש אפילו קורא לזה תעשה מאליו, כי הם לא ראו עד הסוף, הם עשו כל מה שהם יכולים, והדבר הסתדר. אז אם כן מלאכת המשכן לא מתפקדת כמו מלאכה רגילה. אם כן יש לנו אולי הווה מינה לבוא ולהגיד, מלאכת המשכן היא מותרת, לא על מלאכות כאלה נסתמנו. נסתמנו על מלאכות נורמליות, פשוטות. אתה עושה, אתה יודע מה שאתה עושה. לא מלאכות שאתה עושה ומקבל תוצאות בגלל הכוונה הטובה שלך. ואולי על זה אנחנו לא מדברים. זאת נקודה אחת. נקודה שנייה, הרי אנחנו יודעים שבמקדש בעצם לא שמרו שבת. הרי הקריבו קורבן, נכון? קורבן תמיד, קורבן מוסף. אז איך מקריבים? שוחטים. שחיטה זה אחד מלמדת אבות מלאכה. הרי הדליקו את הנרות, הדליקו את המנורה, הקריבו את הקטורת. עוד פעם עברו פעמיים על איסור הברה. יש לנו גם כלל הלכתי, אין שבות במקדש. כלומר, אין איסורי דרבנן במקדש. אז נכון, יש דיונים באחרונים בגבולו של הכלל הזה. האם בכלל אין או לא בכלל אין. אבל על כל פנים, קיים כלל כזה. הרב הראש הישיבה שלי תמיד היה מספר בשם רבי שלמה זמני של רגעי, שהוא חלם יום אחד, שהנה, בית המקדש חוזר ונבנה על מכונו וכן הלאה. והוא חולם ביום, היום הוא יום שבת קודש. והנה באים הכהנים, שוחטים את הבהמה, אחרי זה מדליקים את הנרות, הלווים מנגנים. אפילו באמצע החלום, הוא לא הצליח להתאפק וצעק שבס, שבס, מה? לא, אז אם כן במשכן עובד אחרת. עושים עבודות מאבות מלאכה עושים במשכן, ובוודאי איסורים לרבנן. אז היה אם כן מקום אולי לבוא ולהבין שהמשכן הוא מעין תחליף לשבת. אם יש משכן לא צריך שבת, כשם של הכיוון ההפוך, כשיש שבת לא מניחים תפילין, אז יש משכן, אולי אין שבת. הרי אמרו לנו חז"ל, יודע היה בצלאל לצרף אותיות שנבראו בהם שמיים בארץ, והרי כל השבת היא זכר למעשה בראשית. אז אם בצלאל יודע לצרף אותיות שנבראו שמיים בארץ, אז המשכן עצמו כבר יש לנו זכר למעשה בראשית. שמה הן צורך לשבת, אולי המשכן הוא תחליף לשבת. והתורה אומרת לא, המשכן הוא לא תחליף לשבת, המשכן אמור לרומם את השבת, שמתוך כך שאנחנו מרומם את השבת, נוכל לרומם את כל ימי המעשה. לכן יש לנו גם למתת מלאכות, כי למתת בארמית לת לשון חלילה לשון כללה, לת. אבל אנחנו הופכים את זה, בזה שאנחנו לוקחים את העבודות, זה כבר לא כללת אדם הראשון, שזה אנחנו נחים העבודה בשבת, מכניסים לכל המלאכות ערך רוחני, מילת זה הופך לטל, טל של תחייה, טל של ברכה, אם כל המשכן מרומם את השבת, ובזכות זה נזכה ליום שכולו שבת, וכשיגלנו הקדוש ברוך הוא גאולה שלמה במהרה. Ha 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 ha!